די, אני מתבייש. די, אני מתבייש. עזוב אותי. נו, עזוב אותי. עזוב. אורי, מזל טוב. התגעגענו אליך. כן, רציתי להגיד לך מזל טוב. מה נשמע? כן, אני כאן בארץ ישראל. כן, הוא מרביץ. עזוב אותי. די, תן לדבר גם אני. אני רציתי להגיד לך מזל טוב. ליום הולדתך. כן, אני חבר של מיקי, אבל הוא מעצבן אותי בכלל. אז זהו, רצינו להגיד לך שאנחנו אוהבים אותך, ושיהיה לך הרבה מזל טוב, ותבוא לי, כן, תבוא לבקר, טוב, אנחנו אוהבים אותך, הנה. אורי ואורי אוהבים אותך, רוצים יום הולדת לחגוג איתך. יאללה, להתראות, אנחנו הולכים ללימודים. כן, יש לי בית ספר היום, יש לי גם שיעורים. לא הכנתי שיעורים, איזה פדיח.